אדם שנפצע בראשו בתאונת דרכים או בנפילה מגובה רב, עלול לסבול מנזק מוחי טראומטי הפוגע קשות בתפקודו. מה אפשר לעשות במקרה כזה? לצערי, כיום עדיין אין טיפול מתאים, אך המחקר שלי חוקר את המנגנונים מאחורי הנזק, בתקווה שבעתיד מידע זה יוכל לעזור במציאת טיפול לאנשים אלו. הדבר החשוב ביותר שהמחקר שלי מצא, הוא שחלבון S משפיע על הפינוי של שאריות של רקמות פגועות לאחר פציעה, הוא בעצם עוזר בריפוי של המוח. אז מה זה בכלל חלבון S ועל מה הוא משפיע? חלבון S הוא חומר הנקשר לתאי חיסון ייחודיים במוח ומפעיל אותם. לתאים אלו קוראים מיקרוגליה, והתפקיד שלהם הוא לפנות את השאריות של הרקמות הפגועות שהזכרנו. כדי לבדוק את ההשפעה של חלבון S על תאי המיקרוגליה, כלומר על הפינוי של, של השאריות, מחקנו את הגן לחלבון S במוח ובדקנו מה קורה. התוצאות שלנו הראו שללא חלבון S, תאי המיקרוגליה פינו הרבה פחות שאריות מאשר תאי המיקרוגליה עם החלבון. כלומר, חלבון S הוא קריטי לתפקוד יעיל של תאי המיקרוגליה לאחר פציעה. האם בעתיד חלבון S ישחק תפקיד בטיפול בנזק מוחי? ימים יגידו.